אפס. זאת אומרת, נלוד על ההתקפה הטובה ביותר שלה בליגה לא כובש את העונה מול הפועל פתח תקווה עדיין. כן. חק קצת בפאניקה, אומר לא צריך בכוח להיף כדורים למעלה, לא בושה להחזיר כדור לשוער ולבנות ההתקפה מההתחלה. בוא נראה את הניסיון הזה של משאלה. לבאס עובר שם היטב, המשך. כן, וגם סלימן אסברגה לא מרוצה. את רביבו משאלה עם ההגבה, הכדור הזה עולה לעברו של גומז שמכניס את הראש וזה יוצא החוצה. שבן סימון משחק בכנף ימין, למרות שזה אותו דבר, כנף שמאל, כנף ימין זה לא משנה, אבל למה הוא משחק כנף ימין? הוא משחק תמיד מגן ימני, ומה שרוצה ניס ו... לתת להם לשחק ולהביא את היכולת שלהם לידי ביטוי, זה הכל, לא צריך לדבר הרבה. מורד אבואן, זה המקבל את הכדור בצד ימין של הגנת, של התקפת נילוד. מה שבטוח, שני המאמנים יודעים שניצחון של אחת מהקבוצות למעשה נותנת מקדמה על פניה, כי זה לא כל כך צלח. הנה כדור הקרן של לוד. גומז מכניס את הראש. לא גם כל... משאלה, כן, הכדור עוד, יהיה של לא, הגנת לא, הפועל פתח תקווה. אני אומר שוב, קלט את הכדור. תראה, ליאור אסולין עושה הרבה תנועה בין שני הבלמים, מאוד מאוד מסוכן. ואתה יודע, זה יכול בהחלט גם כן למצוא את עצמו בחוץ. אבו סיאם עם ההגבהה, ההזדמנות של עוד. בן חמו נוגח את הכדור, החוצה. ממש חזק, ואגב הוא מהיר לממדי הגוף שלו, חסיד. יופי של שחקן. בן לולו, אין ספק. חדרי הלבשה ואומר, אתה עובד כל השבוע, אתה עושה בדיוק מה שהמאמן אומר לך, עובד קשה. ואז מליטוף אחד, מהצגה אחת של שחקן, הכל הולך, הכל נעלם. יופי ולהימנע מליטופים. תודה ניר. יותר גבוה מאשר שחקן כאן. אין פה משהו קיצוני, לא לקחו קשר אחורי ושמו אותו בגן שמאלי, או בלם במגן שמאלי. שריך. עכשיו עבירה נגד בן לולו. ההרחקה של ההגנה של בני לוד מנעה בליאור אסולין להגיע מול השוער. עכשיו בן לול. הכדור יהיה של הפועל פתח תקווה. שתי דקות, זאת תהיה תוספת הזמן של בר נתן על ההרחקה. למשל, האם כדור החוץ? עכשיו בתוך הרחבה. קור של 2-1 מצליחה לצמק. ומכבי יבנה עולה ל-2-0 על השקעה. הפועל פתח תקווה. בהחלט. 4 דקות, זאת תוספת הזמן של בר נתן. נותרו מהן עוד 3.5. בני לוד ב9 שחקנים. אבואנזה שבדרך כלל בא מצד שמאל, בן לולו שמשחק עכשיו כנף שמאל, הוא רוצה עוד חיפוי בחלק ההגנתי, ולכן יוגב בן סימון שרגיל לשחק מגן ימני. קהל עצום מלווה אותה, אבל כן באופן יחסי לבני לוד, מדובר כאן בהתגייסות נאה. עכשיו אל קסלאסי שולח את אסולי. בן סימון במאבק שם עם ליאור ראובן, אל קסלאסי. נראה אולי עכשיו, אתה רואה, שים לב, כל הזמן כדורים ארוכים, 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 ארוכים. אז הנה ליאור אסולין מצליח להשתלט על זה איכשהו, גומז לידו, ניסיון למצוא. רביבו, ניסה לשלוח עכשיו את
גומז, אברטון. יותר מדי בכדור, אבואז עשה תנועה טובה, אם הוא מוסר לו מהר, אולי אבואז הולך לבמינות עד השאר. לפעמים שחקן צריך להבין. עכשיו משלה. ממתין לחבר פנוי. אני יודע שהשבוע הם עשו סולחה אצלנו באולפן של ריאד אל-חמיסה, אבל עדיין אני מניח שהאנרגיות שם... אבו אנזה נשלח, הכדור הזה חזק מדי, מלחמה אדירה על הדשא, אבל לא הרבה מעבר לזה. רביבו, צריך למצוא את בן סימון ששולח רגל, עכשיו משלה. כבר בדקה 40. בתסבול לא טוב ולכן הנגיחה שלו לא הייתה כל כך טובה. משלה. רביבו. לוקמן. עשית זאת, אתה יודע, לא היה משהו שהוא לא ראה. כמובן שההחלטה לגבי אדום זה החלטה נטו של הכוון שסימן נלו עוד חוטפת שוב. הכדור יהיה שלה. בכדורגל המודרני, מגן וכנף זה תפקידים כן. זהים, רק שמגן, האחריות הגנתית עליו היא הרבה יותר גבוהה מאשר שחקן כנף. אולי אחד השחקנים הטובים ביותר של לוד העונה בכלל, אבל הוא הגיע באיחור אל הכדור. ולוד בתשעה שחקנים, ככל הנראה, משלימה עם לוד בתשעה שחקנים, לא תצליח לחזור. גם הקהל של לוד משלים עם ההפסד שבדרך, עם המכה הכואבת הזו. ובוא נפרגן לדניאל בר נתן, באמת. מגיע לו את כל הקרדיט, היו לו פה הרבה מחלקות, הרבה עבירות, אתה יודע, שלמעשה, לא הייתי אומר הכריעו משחק, אבל... יבנה מנצחת 3-0. אז כפי הנראה... את אשקלון, קטמון בעשרה שחקנים, מסיימת, חוזרת מפיגור של 2-0 מול מכבי הרצליה ומסיימת בתיקו. את אשקלון, קטמון בעשרה שחקנים, מסיימת, חוזרת מפיגור של 2-0 מול מכבי הרצליה ומסיימת בתיקו 2. כל הכבוד, תיקו מאוד מאוד חשוב לקטמון, משחק חוץ מאוד קצת הנוער של הפועל פתח תקווה, הצ'אנס שלו להביא את היכולת שלו דווקא היום במשחק העונה. כדור עולה עכשיו לעברו של אסולין, אבו סיאם סוגר שם היטב. משלה נעצר אצל צ'ימזי יפה. בן סימון, פרננדס בתוך הרחבה, קשה לעבור את צ'ימזי. קצת יותר מ-10 דקות עד להפסקה, בני לוד בעשרה שחקנים. אבו סיאם, לא מדייק, אבל... וואנזה סוחט שם עבירה, שניתן היתרון. לפעמים שופטים שאין להם את הניסיון, יכולים לחרב משחק הרי. בן לולו עכשיו, לפעתי הרחבה עם החלטות לא חכמות של השחקנים שלהם, מצאו את עצמם בבור העמוק הזה. הפועל פתח תקווה רחוקה.
אבו ענזה. כן. לא תוקפת. שריך נעצר, כדור חוץ לאורחים. עסק שם מוסיף לי. אולי ההזדמנות שלו לייצר משהו מעניין עבור הקבוצה שלו. אבו ענזה בתוך הרחבה, הכדור הזה בורח בן לולו. זה מורחק בסופו של דבר על ידי משאלה, אחד משחקני הפועל. 4 דקות, זאת תוספת הזמן של בר נתן. נותרו מהן עוד 3.5. בני לוד ב9 שחקנים, לא תצליח לחזור. גם הקהל של לוד משלים עם ההפסד.